בסרטון הבא נדגים איך להשתמש בהליכונים בצורה הבטוחה ביותר. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. ההליכונים של יד שרה מיועדים עבור אנשים המתקשים בהליכה או בהליכה זקופה. היתרון המרכזי שלהם הוא שהם מקנים לאדם המתקשה בהליכה בסיס יציב ורחב, ובנוסף הם מסייעים לזקיפת קומת המשתמש בזמן ההליכה. בסרטון זה נדגים כמה סוגי הליכונים. יש הליכונים המגיעים עם גלגלים. יש כאלה נטולי גלגלים, ויש כאלה שמותאמים לאמות היד. בשלושת המקרים חשוב לבדוק שכל הלחצנים לכיוון גובה הרגליות תקינים. בנוסף, לבדוק שכל הגומיות תקינות ואינן שחוקות. להתאים את גובה ההליכון באופן שהידיות יהיו בגובה שורש כף יד המשתמש כשהוא עומד זקוף. ואם מדובר בהליכון מתקפל, חשוב לבדוק שלחצני נעילת הפתיחה תקינים. במידה ומדובר בהליכון עמות, חשוב להתאים את גובה ההליכון כך שיהיה בגובה מרפק המשתמש. זה הכל פשוט וקל. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.